מה? מה העניינים? איך פחד על השטרה? ברח, ברח. איך? ברח. בסדר. הלך לסליטר, לעבוד שם. אחרי זה בא לפה. אחרי זה הוא הלך הביתה. שעה, כן, הוא היה עצבני. הוא הולך ככה? זה לי ככה. המשיך ללכת, לא? אפילו שלום הוא לא אומר כמו שצריך. היום אם היית רוצה לעצבן אותו, היום וואלה היה מתפוצץ לך. אלה כסמוק. למה לקחו אותו לשם? למה לקחו אותו לצליטר? כי לא היה עובד. מה, בתור מלגזן עושה? בתור מלגזן. אז מי עבד פה בתור מלגזן? יורי? כן. כן? מה? מה השעה? 6:10. הצבע הולך, אה? הולך, יותר מדי. כן. הרבה זמן עובדים כבר שעות נוספות. כוח יותר כבר, יו. אין לך כוח יותר כבר, אתה מבין? כן. מתיש. הגדול. חופש הגדול מתחיל לי לעבוד לילה פה. יורי ילשין עליה. איך? יורי. כן. ידי לא עובד. ידי לא עובד. מניוק זה. אה? מניוק. בלי הפסקה אתם עובדים. בלי הפסקה. אה? כן. והוא מרביץ הבן זונה, אה? מרביץ, כמו גדול מרביץ. כמה חבילות עושים? כמה חבילות? היום לא יודע, אבל אין לי מושג, אחי, אני לא... לא, בכלל. מרביץ איזה 14-16. כן, משהו כזה, לא... כוח אדם,
ったら聞かれやすい。なんでやねんか。知るまん。何で知るまんな。OK? まばい。
20. יש 20, כן. אה? כן, יש 20. בדיוק. כן. 20 בדיוק. Thank you.
Thank you.